מה חברים? ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש. והיום בסרטון אנחנו עושים... אני יובל הוא דוידי. נעים מאוד, מי שלא מכיר. אוקיי, אז היום אנחנו עושים סרטון החריפות. פה יש לנו מנה חמה חריפה, היא לא נראית ככה, אבל היא חריפה. והיום מי שיצליח לאכול הכי הרבה ינצח. אני רק אומר שזה פעם הראשונה שלי שאני אוכל מנה חמה. טוב. מה אני מתחיל יום? מה? כולם? יום, נכון? לא שרבר לי. כמה זה חריף? תאכל כבר. אתה מלכלך. זה חריף. אני לא מוותר. אם אתם רוצים לראות עוד סרטון, אז תיכנסו לערוץ... לא. יצא לנו טוב בשיט. שלי. תאכל כבר. אני אוכל למניק. להיות. אוקיי, אני כרגע זה 9 כזה, בגלל החריפות הורדתי נקודה. אבל זה בסך הכל סבבה. כמה אתה מדרג? זה מ-1 עד 10? 100. זה טעים! טעים אבל חריף. צודק. בינתיים אני אקלף אותך. אוקיי, אנחנו שורטרים ויוטיוברים מאוד. מה? אוקיי, אז אני מתחיל להיות לי חריף, אבל אני אנסה לא לוותר. באמת שאני מנסה. בינתיים דוידי לא עושה את זה אחו שילינג. אני עוקף אותך. אוקיי, אז אני לא הפסקתי. אני שמת את הכפפה. לא מטומטם. אתה מלכלך פה הכל. יש לך מזלג. והוא שם כפפה. ראיתם פעם בן אדם שעושה את זה? הוא אוכל עם ידיים בכפפה. טוב, אז אני אוריד את הכפפה. מה יש לך? והוא עדיין אוכל עם הידיים. יש לך בעיה שאני אוכל עם הידיים? רואים רק אותך. אז הנה, בוא נשים ככה. ככה הרבה יותר טוב. שנייה, גם לא טוב. נוסיף את החר הזה, ואז יהיה מקום לך. אוקיי. בוא נחליף עם המנצח. אוקיי, אז אני התעלפתי עוד שנייה. אני לא יכול. דוד עדיין אוכל את זה כמו שאתם רואים. יו, גוד ביי, אוח שלי. טעים. הילד תאכל את זה, אני לוקח אחד כי אני אני אשכנזי ואני אוכל את כל זה. אשכנזי אוכלים חריף. לא. אוקיי, אז אנחנו צריכים להחזיר what the hell. אוקיי, להכריז על המנצח. והמנצח הוא דוידי רוטשטיין. המפסיד הוא יובל פרי. תתנו לייק לסרטון ותירשמו כמנוי. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, תרשמו בתגובות למטה, ויאללה ביי. יאללה פיל.